צופים יקרים, צפיתם בכל השירים המופיעים באירוויזיון 2019, כאן בתל אביב. אנחנו חוזרים ומדגישים, הסיבה האמיתית לכך שהתחרות מתקיימת השנה בישראל היא חגיגות בת המצווה של הלל. לכן כל השירים עוסקים בהלל. לפני שלב הניקוד הסופי, נצפה בתזכורת לכל השירים. קבלו אותם! הללויה, הבכורה. הללויה, אחות נדירה, משקיעה בלמידה, חייכנית וחמודה, חברה טובה, איזה דבר נפלא. כל בוקר אמא מאירה בערב שעות השבע, רוצה לראות בשמש התריסים קצת מסתירים, פותחת התריסים אבל הלל לא קמה, עייפת תעיר ושוב ב7:20, לוקחת לפרדים ובדרך לצחוח מגיעה אמבטיה, הדלת שם סגורה, מתחילות דפיקות וקריאות עד לשמיים, מתי אתה יוצא? יש אנשים ופלולה לולה לולה ופלולה לולה לולה ופלולה לולה ופפה ופלולה לולה לולה ופלולה לולה לולה ופלולה לולה ופפה.
הגענו לשלב הניקוד. הטבלה כבר מוכנה. נשמע מכל מדינה לאיזה שיר היא בחרה לתת את 12 הנקודות שלה. ערב טוב יפן, מקווים שנהניתם מהערב המטורף שהיה כאן. נשמח לשמוע את הניקוד שלכם. ערב טוב יפן. היה מקסים. 12 נקודות. הלב. תודה רבה ליפן. כעת נעבור לחברינו הרחוקים משוודיה הקרה. מה הניקוד שלכם? ערב טוב משוודיה. אנחנו כאן צפינו באירוויזיון ומאוד נהנינו לשמוע את השירים. אנו מעניקים לשיר הופה לולה. קיטר. אנחנו מעניקים לשיר הופה פופה 12 נקודות בת מצווה. תודה רבה לשוודיה. המתח בשיאו, הטבלה מתחילה להתמלא, נותרו עוד כמה מדינות. נעבור להולנד. האם נהניתם הערב? מה הניקוד שלכם? האורחים, אנחנו כאן בהולנד, נהנינו מאוד. 12 נקודות להלל בת מצווה, 12 נקודות לשיר הללויה. תודה רבה להולנד. אחרונה חביבה, שכנתנו היקרה, פרס. מה הניקוד שלכם? היי חברים, אנחנו בפרס צפינו בטלוויזיה, אבל קודם כל אנחנו בכלל לא פרסים כמו האנשים האלו שנותנים קצת נקודות לאירוויזיון, ואנחנו נותנים 12 נקודות לשיר לבת מצווה לטורקיה, יבוא אנחנו לטורקיה החיים שלי לשיר שלהם, אבל את מטורקיה נשיקה מואר. שוב ערב טוב לכולם. נראה שאנחנו במצב מאוד מאוד בעייתי ומורכב. כל השירים קיבלו את אותו ניקוד. אנחנו פשוט לא יודעים מה לעשות. איך נצליח להכריע בתחרות ולגלות מי השיר הזוכה. שנייה. בסדר. תחליט. אנחנו מקבלים כרגע דיווחים שהלל קצת עסוקה, היא חוגגת כרגע בת מצווה, ועד שנוכל להעלות אותה לשידור, הזמנו אורחת מיוחדת שתברך אותה. זוכת אירוויזיון 2018, נטע ברזילי. Wonder Woman, don't you ever forget. Pam pam pau, pam pam pau, nateba, ay natebay, teba.